זה שקט, שלי, שקט. זה שלי. שקט, שקט, שקט. הלו? שלום. מה שלומך? בסדר גמור, מה שלומך? מדבר יששכר, אבא של גולן ופטל. הגיע היום אלינו טכנאי לבית, יש איזה בעיה מסוימת. לגים, אתה יודע מה זה לגים? הבן שלי משגע אותי, אומר לי כל הזמן לגים. לא, אני רוצה... לגים, יש לו משחק מסוים שהוא משחק, תאמין לי, נמאס לי כבר. לגים, פינגים, לא יודע איך שקוראים לזה, הוא רשם לי את זה פה בפתק, הוא השאיר לי גם בפתק שלו בזה, הוא הביא לי את החשבון Q שלו. קראתי. מה יש טלפון? אתה רושם? כן. המספר שלנו בבית 077, יש שם טלפוניה שלכם, שבוע שעבר התקין את זה טכנאי. הגיע טכנאי אחד. 077 850 כן. 3345. זה רשום שם על גולן אקה פטל אקה אמיר עם הבן סידי. 077-850. זה לא... שנייה, אני אשאל את אמא של ירדן. שרה! שרה! בואי רגע, בואי! לא יודע, הוא משגע אותי עם הלאגים פה, מה שהוא אמר. אתה רוצה לנסות את זה אולי על הבן שלי? תעודת זהות זה בסדר? מעולה. 204 כן. 456 כן. 893. תראה, רשום ירדנס. כתום כזה. לא עולה לי המנוי. לא עולה? לא. שנייה, תמתין, מצטער שאני מעכב אותך. אין בעיה, אתה לא מכיר אותי. שנייה. רגע, אולי זה לפי חשבון Q אתה יכול לעלות? מה אתה אומר? לפי חשבון Q אתה יכול לעלות? מה זאת אומרת חשבון Q? לא יודע, הוא רשם לי פה חשבון Q שלו. מה נעשה? כמה MVP אתה בגאטרים? שנייה, דיברתי עם שרה. רגע. שנייה. שנייה, אני אחפש פה במסמכים. שלי בריא הילד. אני חושב שזה רשום על ירדן זו על פטל. פטל. קלק צריך לבוא לו מנגלו! רגע. שנייה. לא. לא, אין לי. זה בעייתי. אין לי. מה שאני יכול לעשות... מתי אפשר להתקשר אליכם? אנחנו עושים לי 20 שעות עם ממה. 24 שעות! כן. יפה מאוד, יפה מאוד. הוא לא מפסיק לשחק כל היום גאטרים, 24 שעות. אולי יפנה כמה דקות זמן. הוא כל הזמן במחשב. בעייתי, הילד בעייתי. זה אח שלו של דרכי, אם אתה מכיר אותו, סבא של אינבינסיבל. לא מכיר אותו, את אינבינסיבל זה סבא אח של דרכי. זה דוד של זיפה, אח של ריקו הטוקי. הוא ניתק לי. יואו אחי, זה גדול. אני הקלטתי את זה.